לאחר 30 שנה שאף אחד לא התקרב ואף אחד לא נגע באנשים האלה, אם תהיה מסיבה גדולה בעיר הזאת, בגלל שר האוצר. אני זוכר את בת ים שבאתי עם הוריי, נפלטו אנשים מהדירות שלהם עקב שכירויות בשמיים. כל ממשלות ישראל עשו פשע, שמו אותנו בשכונה, זרקו את המפתחות והלכו. ב-2014 שר אוצר לחץ לי את ידי ואמר לי, מישל, אני מבטיח שלא יהיה פה שכונות כאלה, לא בבת ים ולא בארץ. יש מישהו שהוא חברתי, שהוא באמת מבין את המצוקות למטה, וזה השר משה כחלון. כחלון, מנהיג הימין השפוי.